הורים, איך מתמודדים עם סיר הלחץ בבית ברמה האישית? בואו נדמה סיר לחץ. סיר לחץ מבעבע מבפנים, אבל יש לו שסתום קטן קטן שמאפשר ללחץ לצאת, אחרת הוא היה מתפוצץ. אז קודם כל אתם חייבים ללמוד לשחרר מתחים ולחצים. האמת? אתם לא רק חייבים, זה גם מגיע לכם. מגיע לכם רגע לעצמכם. איך עושים את זה? כל אחד מאיתנו צריך לחשוב איפה במהלך היום שלו הוא יכול לשחרר מתח ולחץ. אפשר ללכת לחדר המדרגות, לעלות ולרדת במדרגות גם 50 פעם, להוציא אנרגיה ולחזור עייפים. אפשר לסגור את דלת חדר השינה ולא לאפשר לאף אחד להיכנס, גם אם מישהו מאוד מבקש. הילדים נותנים לכם שקט כשאתם בשירותים? נפלא! קחו פנימה ספר ותקראו פרק לבד בשקט. או שתשימו אוזניות עם מוזיקה שאתם אוהבים. זו החובה שלכם וגם האחריות שלכם ללמוד איך אפשר לשחרר מתחים ולחצים.